ואבא ואמא וליסי בבריכה של מומו. וואי! פאג'י נובו. טלי! טלי! תצ'יניה. יו כן עובר, איזה דדלה, יו כן עובר. בוא נראה איך יצוחק את הילדה הזאת. טלי! טלי בת 8 חודשים ולישי בת 3. היי, טלי! טלי! טלי, שלום טלי! ליסי! איך ליס שוחק כמו דג? איזה מתיקות, ראש לראש ליסי! ראש לראש כולם! הלאה, הלאה אימא! אוי טלי! היי! איך היא שמחה? היא so happy! איזה מאמי! שלום טלי! בואי! אוי, איזה חמודה! אין לה כיבותה! רוצה לחזור למים, כמו דג! תראי, תראי, פיקאי, פיקאי, פיקאי! וואי, כלינדה!